עבור רובנו, הדלקת האור היא פעולה פשוטה ויומיומית שאיננו מקדישים לכל מחשבה. אבל מאות משפחות פלסטיניות אינן מחוברות לרשת החשמל של מדינת ישראל, והיום נראה כיצד שני פעילים רתמו את הטבע על מנת לספק להם חשמל. יואב שמיר, למטרופוליס. كويس معنا احنا من هنا تضوا علينا واحنا بنكتب نقرا وش ما بدنا نسوي نكتب في الليل ونقرا وهي عادي كويس معنا بعد ما تطفي الكهرباء بنضويها هذه بنضويها هذه بنضويها بنحط فيها ها كيس ندير فيها كيس ونولعها بس تضوا علينا دام تقطع الكهرباء يعني زي هيك דרום הר חברון בגדה המערבית הוא אזור של התנחלויות אידיאולוגיות קיצוניות, צבא ששומר עליהם וכפרים פלסטינים עניים. אלעד ונועם, שני פיזיקאים ישראלים ופעילי שלום, החליטו לעזור לפלסטינים. האוכלוסייה הזאת לא מחוברת לרשת החשמל לא בגלל חוסר אפשרות טכני אלא משיקול פוליטי. ויש פה ניסיון מאוד ברור של ישראל לגרש את האוכלוסייה הכפרית הזאת מהאזור הזה, ליאטה, בעצם לעיר המחוז. וכחלק מהמאמצים האלה, מה שהם עושים זה הם מונעים מהם כל שירותים בסיסיים. אז 300 מטר מפה יש התנחלות. שם יש גגות רעפים אדומים, יש כמובן חשמל בלי שום הגבלה, יש מים, דשאים. ואנחנו רואים פה יש קו מתח שעובר 200 מטר מהבתים. אם היו רוצים, אין שום בעיה לספק להם את כל החשמל שהם ירצו. הבעיה היא שאין רצון פוליטי, זה לא שיקול טכני, זה שיקול פוליטי. אני לא יכול להתעורר בוקר להרגיש כל הזמן שאני חלק מהקונפליקט. התרומה שלי, האימפקט הקטן שאני יכול לעשות, זה לנסות לייצר איזשהו גשר, לשים עוד איזה לבנה ועוד לבנה, לנסות לגשר על כל הפערים האלה של האלימות והשנאה והפחד. לפני 5 שנים עזבתי את ההייטק, עבדתי 4 שנים בהייטק ונדלקתי על הנושא של רוח, התחלתי לעשות פסלים קינטיים, פסלים שמסתובבים ברוח. אמרתי, וואלה, אם זה כבר מסתובב ברוח, בואו ננסה גם לעשות קצת חשמל. ואז התחלתי ללמוד את כל הנושא, עד שיכולתי לעשות כל הדברים האלה לבד. את המערכות שמספקות חשמל הם בונים לבד על מנת לחסוך כסף. זה להב מעץ שאלת ואני עושים לטורבינה, מגלפים אותם מעץ. החומרי גלם, אתה יכול לקנות אותם לטורבינה בסדר גודל של 3,000 שקל. כאשר לקנות כזאת טורבינה מהמדף, אז יעלה בטח 10,000 דולר, משהו כזה. את טורבינות הרוח שהם בונים, הם מתקינים בכפרים הפלסטינים. התחנה הראשונה שלנו היא משפחה בה האב סובל מסוכרת. חאג' אסמאעיל, האבא, הוא חולה סכרת. תקלנו פה בכוונה מערכת קצת יותר גדולה שתתמוך במקרר בשביל שיוכל לשמור את האינסולין פה, כי כרגע לאינסולין הוא לא יכול לגור בבית שלו, הוא חייב לייצר קרובי משפחה ביאטה, כי בלי אינסולין הוא ימות. אני חאג' אסמאעיל, סוכר. בסלה אינסולין. יענו אלכהרבה מן יאטה. והדה מן כהרבה מן בטרי. מן בטרי, מן חזני. פייאטה, טבעה, נסכן פייאטה ג'מאל. ג'מאל פייאטה, بس بده يجي يعني اخرى 5 اشهر يعني بيجي ما دبرت انتم اخي هوبين شخشمه لفي يعني الكهرباء عشان نشوف يعني عشان الولاد مدرسه يكفوا يقروا عشان بعدين يعني احنا كمان في الليل يعني بيجوا على المستوطنين אבל الخشمال مبيته سيبوخين نصفين המשפחה עונה מאוד מרוצה מהחשמל אבל מטרידה אותה מאוד העובדה כי המערכת שקיימת אצלם לא מספיקה לחיבור טלוויזיה احنا بنقدر نعطيه مصاري ونجيب لنا بطريقه وعشان نشغل تلفزيون عشان الاطفال يعني يشوف يعني تلفزيون لا بس المشكله مع التلفزيون مش في البطاريه مع المحول عبده كوهبت بموحد كاشر المعرفه של الشخنين خزقه اكثر ومصبيكه للتلفزيون بدي بطاريه ذخيره بس على الخانه مشان اطلع عين صار ميلدن الحين حرام بخنق اللي بموت اولاد ما تنتهي اولاد طليان انا بخدمه
أنا بحكي معهم. ברור שאנשים יש להם טענות והן מאוד הגיוניות. זאת אומרת, ברגע שהם רואים שהם מתרגלים למשהו, הם ירצו עוד, הם רוצים שיהיה להם טלוויזיה, הם רוצים שיהיה להם רדיו. מערכת החשמל של השכנים תומכת בטלוויזיה, ונועם ואלעד מתקבלים כגיבורים. כיף חלה. طلع على التلفزيون يعني اعطانا شيء كثير ما كانش في قبل التلفزيون الكهرباء كنا نضوي الضوء على سراج على لمضه كاز يعني كاز من الفتيل باش نحط في اللمضه ونولع مش يعني حياه 100% بتبقاش يعني نص على نص بعد التوربين حبينا الهواء اكثر لانه صار يعطينا كهرباء ويعطينا ضوء ويعطينا نشغل على غساله على ثلاجه هذا الثلاجي نحط فيها مي نحط فيها لبن حليب خضرة جبنة شو يعني شو ما بدنا بنحط فيها גם אם המקרר עדיין ריק עצם הנוכחות שלו היא סימן להצטרפותם לעולם המודרני שמקיף אותם והחשמל הוא הגשר בין העולם הישן לחדש مش قوي كثير وسط كويس مقبول بس كل مكان هوا اكثر بتكون كهرباء اكثر מבינים את זה כאילו שפשוט הם מבינים שיש להם חשמל וזהו? הם מבינים יותר ויותר, להגיד לך שהם מבינים את הפיזיקה שעומדת מאחורי זה, הם לא מבינים את הפיזיקה שעומדת מאחורי זה, אבל זה... זה גם אני לא מבין. הנושא של השבוע במטרופוליס הוא הסביבה ופעילות ירוקה. אני סקרן לראות אם הם מבינים שהחשמל שהם מקבלים הוא ירוק. מה זה חשמל ירוק? שוק ההרבה? יש פה איזה 26 משפחות, כולם ביחד. פליטת הפחמן שלהם היא פחות או יותר כמו משפחה אחת בצפון אמריקה או במערב אירופה. הם לא מסתכלים על זה מבחינת הנושא של האקולוגיה העולמית. היום יום פה הרבה הרבה יותר קשה מהמשמעות בכלל, המחשבה על האקולוגיה העולמית. הסכם קיוטו רחוק מהם שנות אור. המפגש בשבוע הבא בקופנהגן זה בכלל על פלנטה אחרת מבחינתם. המחשבה הבסיסית שלהם זה לעבור את היום-יום, להביא אוכל הביתה למשפחה. אז מה, כל הקטע הירוק זה סוג של איזה פריבילגיה שלנו, כאילו של החברה המערבית? נכון שזה הפתרון שהכי מתאים להם, אבל לא מבחינת איזה חשיבה יפית, עירונית, על סביבה נקייה. לא, זה בכלל לא בא מהמקום הזה. סך הכל, באזור, רק פה באזור, יש בערך עוד איזה 500 משפחות שאנחנו רוצים להגיע אליהן, ויש עוד כמה מאות משפחות בבקעת הירדן. כל אחד מאיתנו נכנס הביתה, מדליק את המפסק ויש לו אור, והוא בכלל לא חושב על זה אפילו שנייה נוספת. עכשיו שאתה מגיע הנה לחושך הזה ואתה רואה איך האישה צריכה לבשל, לקום בלילה, להכין אוכל לתינוק. ילדים רוצים לקרוא ספר. הם לא מסוגלים לעשות את זה, כאשר 10 מטר מהם, עולם מלא טכנולוגיה. עד עכשיו בנינו מערכות ל-25 משפחות, ויש עוד אלפי משפחות של בדואים בכפרים הלא מוכרים, ככה שעבודה לא חסר. ויש גם דרך לעזור להם. www.comet-me.org כל העבודה שאנחנו עושים מתבססת על תרומות, ככה שיש לזה חשיבות מאוד גדולה. זה מה שמניע את כל המערכת הזאת. כשהשמש יורדת, חסן נאלץ להתמודד עם אחד האתגרים הגדולים שמביטו החשמל. איך לנתק את הילד מהטלוויזיה וליהנות מהשקיעה. טוב, השמש לא, אבל השמש כבר יסר, והטלוויזיה כבר יסר. אחלם? השמש.